הם נכנסו בחוף, הם יעברו בחוץ קצת. יש הרבה ביזרי, קשה לתפוס אותם שם. די! טוב! הופה! הופה! לאט, לאט! הופה! נעילה לסקאג'ט חיקוי. מערכון קטן, חמוד. תיזהר על השפיץ, יש לך, זה אצלך יותר גדול. תיזהר. נשחרר את שלי. מערכון ראשון סוף סוף. הרבה זמן. אוי, תיזהר, תיזהר, תיזהר. תיזהר. מערכון ראשון, נשחרר אותו. הנה את הערכון השני. מה זה גדול? זה את הערכון, יאללה. חברים, הנה שחרור דג. שני. הערכון. שחרור את הערכון. מה שני אתה מכין? אין לו קילו. יש לו 700 גרם. חברים, משחררים. בוא'נה, איזה ספתח על הבוקר, אני לא מאמין. אתה רואה מה זה הדמוי הזה? מה זה, יש מזרחית יותר? אני שמתי לב. הופה! טריקה עם הג'יקפרה. כן, חתיכה יפה. לא יודע, אני יכול להיות זה פלמידה. יש לו נגיחות. לא יודע. כמו שקית עולה לי. לא, למה זה לחס לי? אולי בגלל זה. הצד. לא? לא, זה לא כך. חטפתי אותו, מה אתה רוצה? אבל הרגשתי כאילו עכשיו זה חתיכה... זה בגלל שזה היה מהצד. כן. איזה תענוג, זה עיקר עם שלה. תאכלם צ'יקים קצת, תהנה. איזה ג'יק. תאכל לי בקרוב. Everything changes.